רעלת הריון היא תסמונת רב-מערכתית המורכבת מיתר לחץ דם, פגיעה כלייתית, גירוי יתר של מערכת העצבים המרכזית והפרעות נוספות בתפקודי הגוף. המחלה עלולה להפריע בגדילת העובר ועלולה אף להוביל ללידה מוקדמת. על תופעת רעלת ההיריון בסרטון הבא. רעלת הריון היא תסמונת המורכבת מיתר לחץ דם, פגיעה כלייתית המתבטאת בהפרשת חלבון בשתן, גירוי יתר של מערכת העצבים המרכזית, המתבטאת בכאבי ראש, טשטוש ראייה ובדרגה החמורה פרכוסים, הפרעות בספירת תסיות הדם ובתפקודי הכבד. בנוסף נגרמת פגיעה בזרימת הדם מהרחם דרך השליה לעובר, דבר היכול להוביל לפגיעה בגדילה תוך-רחמית, ירידה בכמות המים, תת חמצון והצורך לעתים ביילוד מוקדם. הסיבה המדויקת להופעת התסמונת אינה ידועה, ותוארו מספר תיאוריות רב להיווצרותה, בין היתר סיבות אימונולוגיות, סיבות גנטיות ודלקתיות. התיאוריה המובילה בשנים האחרונות מתארת השרשה לא תקינה של השליה ברחם ופגיעה בכלי הדם הקטנים שמובילים את הדם מהשליה לעובר. נפגעים תאי האנדותל, התאים שנמצאים באותם כלי דם קטנים שמובילים לתסמונת. שכיחות המחלה היא בין 5-10% לנשים בהריונן הראשון. המחלה שכיחה גם בנשים עם יתר לחץ דם קרוני, עם מחלה כלייתית, עם סיפור של רעלת הריון בהריון קודם, עם הריונות מרובי עוברים, בקצוות גיל הפוריות, סוכרת טרום הריונית, מחלות כלי דם קטנים ומחלות רקמת הקולגן. הטיפול הסופי היחיד בתסמונת הזאת הוא יילוד. ומכאן המשמעות הקשה של הופעת המחלה בחודשי הריון מוקדמים יחסית, כמו חודש שישי, שביעי או שמיני להיריון, והופעה של הדרגה החמורה שמחייבת יילוד מוקדם, ואז נלווים ליילוד אותן תופעות פגות המוכרות לנו. הטיפול לנשים הרות שיש להן גורמי סיכון למחלה, כגון רעלת הריון שהופיע מוקדם בהיריון הקודם, או נשים שחומרת המחלה שלהן הייתה בדרגה החמורה, יש צורך ליטול במשך כל מהלך ההיריון אספירין במינון של 100 מיליגרם ליום וקלציום במינון של 2 גרם ליום במשך כל ההיריון ולסיים את זה עם הלידה. יש לציין שהתסמונת חולפת מספר ימים קצר מיד לאחר הלידה. נבדקו מספר גורמים מנבאים רב כדי לנסות לזהות את הנשים שנמצאות עם גורמי סיכון למחלה ורק בהן לטפל, אך לצערנו לא נמצאו גורמים מנבאים טובים למחלה. אני ממליץ לכל אישה בהיריון, ובמיוחד בהיריון הראשון שלה, או אישה שיש לה גורמי סיכון לתסמונת רעלת ההיריון, להיות במעקב צמוד אחר ערכי לחץ הדם והפרשת חלבון בשתן בקהילה. ובמידה ומתפתחים כאבי ראש, או טשטוש ראייה, או כאבים ברום הבטן, או הופעת בצקות בפנים ובמקומות אחרים בגוף באופן פתאומי, לגשת מיד לגינקולוג שלה לבדיקה ולאבחון אפשרי של רעלת הריון, שתחייב אשפוז בבית חולים והמשך מעקב אחריה ואחר העובר שלה.